צהריים טובים לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לתוכנית 3 ברשת. מתחילים עם עדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים וגם הנושאים הבוערים ברשתות החברתיות. אז תחילה לענייני הקורונה, ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר היום כי להערכתו עד לסוף החודש הבא יחוסנו כל הישראלים מעל גיל 16. נתניהו אמר את הדברים בביקור במתחם חיסונים בתל אביב לרגל החיסון ה5 מיליון. הוסיף כי בקרוב צפויים חיסונים גם מתחת לגיל 16. דיברתי גם עם ראשי הקופות, יותר נכון ראשי החברות, פייזר ומודרנה. הם מעריכים שתוך זמן קצר יהיה גם חיסון מאושר לילדים מתחת לגיל 16, וגם את זה אנחנו נעשה. הדברים האלה של ראש הממשלה נאמרים בצל נתוני משרד הבריאות, לפיהם אלפי ילדים נמצאים היום בבידוד בעקבות מקרים חיוביים שהתגלו בכ-400 גנים ו-35 בתי ספר. עוד ציין נתניהו כי ישראל עובדת כעת על הבאת עשרות מיליוני חיסונים נוספים כדי לשמור על הכלכלה. ועוד בענייני הקורונה, הפעם מעבר לגבול, לשכת הנשיאות הסורית מוסרת כי נשיא סוריה בשאר אסד ורעייתו אסמה הובחנו חיוביים לנגיף הקורונה. עוד נמסר כי השניים חווים תסמינים קלים ומצבם טוב. ההודעה על הידבקותם של השניים מתרחשת ברקע תחילת מבצע החיסונים לצוותים הרפואיים במדינה בסוף החודש שעבר. לא ידוע אם אסד ואשתו כבר חוסנו. ולעניין הבא, שני אירועים ביטחוניים בתוך שעות ספורות לאחר פציעתו באורך קל של לוחם צה"ל בפעילות מעצרים לילית בבקעה. לפני מספר שעות נוטרלה מחבלת שחדרה לבית בבנימין בלי נפגעים באירוע. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, צהריים טובים, מתי עם הפרטים? שלום וצהריים טובים. מחבלת שחדרה לחוות שדה אפרים בגוש תלמונים במערב בנימין נעצרה לפני הצהריים בחשד שניסתה לדקור תושבת המקום. המחבלת חדרה ליישוב, נכנסה לתוך בית משפחה בפעם השנייה בתוך פרק זמן של שבועיים וניסתה לסגור את בני המשפחה, אך היא נטרולה על ידי תושבי המקום. באירוע אין נפגעים, צהל ממשיך לחקור את הנושא הזה ולבדוק אם היו לה שותפים. קובי, תודה רבה לך על העדכון הזה. ועוד בענייני ביטחון, בית משפט השלום בעכו האריך בשבעה ימים את מעצרם של שני החשודים בתקיפת לוחם הקומנדו ובגניבת נשקו בניווט ליד שפרעם. במהלך הדיון בבית המשפט עלה כי אחד החשודים, מוחמד אבו קמיר, בן 26 מאבטין, שירת בצהל. שמו של החשוד השני נאסר בשלב זה לפרסום. ותחזית מזג האוויר עכשיו, הערב והלילה יהיה בהיר עד מעונן חלקית. מחר תחול עלייה בטמפרטורות וייתכן גשם לילי בצפון הארץ. ביום רביעי תורגש התחממות נוספת ויעשה יבש וחם מהרגיל, בעיקר בערים ובפנים הארץ. עד כאן עדכון החדשות ועכשיו 3 ברשת, מעברון ומתחילים. האם צריך לציין אותו? באיזה אופן יש לציין אותו אם כן? האם הוא תורם להעלאת מודעות או דווקא משמש לצרכים מסחריים? מיד נדבר על זה עם אורה קורזים, יושבת ראש ויצו ישראל. אבל קודם, מה קורה ברשת סביב יום האישה? אז הנה דוגמה בינלאומית אחת. אמנם אין יחסים רשמיים בין ישראל לבין סולטנות אומן שבחצי האי ערב, אבל אגודת הידידות ישראל אומן פרסמה סרטון ברכות לציון היום הזה. אולי תזהו שם גם את ליטל שמש שלנו, הנה. יום סעיד ללמרת אל אומן, אינשאללה, we'll meet in Israel soon. Greetings from Jerusalem. לכל הנשים באומן, שלום וסלם עליכם. מאחל לכם יום האישה שמח, מעצים ונשים במיוחד. יום האישה שמח כאן מישראל. We love you and we want to see you coming to visit us. ברכות מישראל לנשים האומניות. ורחבי הארץ עורכים פעילויות שונות, מציינים בדרכים שונות את יום האישה. הנה בראשון לציון למשל, החליפו את אחד משלטי הכניסה לעיר בצומת בית דגן מברוכים הבאים לברוכות הבאות וברוכים הבאים לראשון לציון. ראש העיר אז קיסטנליך כתב כך, הצבת השלט נועדה להראות לכל תושבי העיר, ילד, ילדה, גבר ואישה, שכולן וכולם שוות ושווים. מעבר למחוות היפות, יש מאחורי ציון יום האישה גם סיבות חברתיות וכלכליות מורכבות. אשת התקשורת, נועם שוסטר אליאסי, קוראת לבטל את יום האישה. היא אומרת, לא צריך, אנחנו לא צריכות. מה שכן צריך, לקבוע יום הגבר, יום שבו אתם שומרים על הגברים סביבכם שלא יטרידו, לא יקבלו סתם יותר כסף מאיתנו ולא ירצחו. כמו שיש יום ללא סיגריות, תקבעו יום ללא גבריות רעילה. אנחנו כבר נסתדר בלי הנחות בסופר פארם. כן, ביקורת גם על הצד הצרכני של היום הזה. והנה עוד צעד, קמפיין מעשי נגד האלימות כלפי נשים, מיזם הבושה עוברת צעד, שבמסגרתו נתלים שלטי חוצות נגד גברים שנאשמים במעשי אלימות קשים נגד נשים. הם פותחים במהלך חדש לקראת יום האישה.
הציוץ של דיווח ראשוני, יום האישה הבינלאומי 2021, היום תתנוסס על גבי שלט ענק באיילון, תמונתה של שירה איסקוב, שניצלה מניסיון רצח על ידי בעלה אביעד משה, ולרגל יום האישה הבינלאומי ובצל משבר הקורונה, בויצו מפרסמים היום דוח על מצבן התעסוקתי של נשים בישראל. לפי נתוני הדוח, 68% מדורשי העבודה החדשים בשיא משבר הקורונה היו נשים. בעיקר הנפגעות נמאות יהודיות, בנות 35 עד 54 מהפריפריה. למרות זאת גם נתון מעודד, נשים חוזרות יותר מהר לעבודה. ועכשיו אנחנו רוצים לומר צהריים טובים לאורה קורזים, יושבת ראש ויצו ישראל. שלום אורה. צהריים טובים וחג יום האישה שמח לכולם. חג יום האישה שמח לכולם. אורה, אני רוצה לשאול אותך, בשנת 2021, עדיין יש מקום לציין את יום האישה? הוא עוזר? אותי לא צריך לשאול, כי מבחינתי כל יום זה יום האישה. אני לא מתעסקת בנשים ונערות רק ביום האישה, רק בשמיני למרץ. אני מתעסקת בזה כל יום, 365 יום בשנה, ואני חושבת שעד שלא נגיע לאותו שוויון מגדרי נדרש בחברה הישראלית, אני חושבת שעדיין נדרש לקבל עוד איזושהי תזכורת בחברה הישראלית, להעלות מודעות לכל מה שקשור לזכויות האישה, למאבקים של האישה ולשוויון הנשים בחברה הישראלית. ולא מפריע לך שלפעמים עושים היום הזה גם איזושהי חגיגה צרכנית? חגיגה זה תמיד טוב, מבחינתי זה תמיד פוזיטיבי, okay. אני לא רואה בזה משהו נגטיבי, אני כן חושבת שבגדול, אני לא פוסלת את מה שאומרות אנשים שהם נגד. הייתי מאוד שמחה שיהיה כאן שוויון ולא נצטרך אף אחד מאיתנו את היום הזה כדי להזכיר לכולם מה הם אנשים ומה העוצמות ומה היכולות שלהם. אבל עד שהיום הזה יגיע, חשוב שאנחנו נהיה כאן ונזכיר את היום הזה בכל רם. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך לגבי הדוח שפרסמתן, עולה ממנו ששני שליש מדורשי העבודה החדשים במשבר הקורונה, אנשים, איך אפשר להסביר את הנתון הזה? נכון, בעצם יחד עם מכון ירושלים עשינו מחקר שבעצם הציג עובדות קשות. אנשים בקורונה נפגעו באופן משמעותי יותר מאשר הגברים בקורונה, אתם יודעים לגבי האלימות, האלימות גואה, וגם בנושא של התעסוקה. בחודש ינואר, שזה היה חודש השיא, הגיע מספר המובטלות, המפוטרות, הגיע ל-68% מסך כל המפוטרים במשק. זה נובע מזה שעיקר המפוטרים היו בתחומים של חינוך, רווחה ובריאות, שבו מתחומים שבהם נשים יותר מועסקות, ולכן היו פיטורים יותר גדולים, מה שהביא לשיא של ה-68%. תזכרו שנשים גם מרוויחות פחות, נשים נמצאות יותר במקום של גם שכר יותר נמוך, אבל גם במשרות חלקיות. ואורה, ממש, יותר... כן, ממש במשפט, כן. יש איזושהי דרך או תוכנית שאפשר אולי לקדם נשים, לפחות בהיבט הזה, בשנה הקרובה? נכון, אני אומר רק, ואני אוסיף רק לגבי הנושא הקודם, זה ממש, ממש רק במשפט. כן, 35 עד 54 הם גם אלה שנשארו בבית לטפל בילדים. בהחלט, ניתן לצאת בתוכנית של הסבה מקצועית מסיבית לנשים, את כל התמורה שניתנת עבור החלט, אפשר להסב, לתת למעסיקים כדי שימשיכו ויעסיקו נשים. אנחנו מדברים על מערכות החינוך שימשיכו ליום לימודים ארוך, כדי שיאפשרו לנשים לצאת לעבודה בצורה מסודרת. תגמולים, הסבות מקצועיות וחינוך ארוך, יום חינוך ארוך, ייתנו מענה טוב יותר, כדי שנשים תוכלנה להשתלב בחזרה בעולם התעסוקה. טוב, בהחלט נקווה שנראה שיפור לפחות עד יום האישה הבא. אורה קורזים, כן, יושבת ראש ויצו ישראל, תודה רבה לך. תודה רבה ויום אישה שמח לכולם. יום אישה שמח. טוב, אנחנו עוברים לעניין הבא. אחרי שבועות של טיזרים ושיחות אינסופיות, בעיקר בתקשורת הבריטית, הלילה שודר ברשת CBS האמריקנית הרעיון של הנשיא הארי ואשתו הדוכסית מייגן מרקל, רעיון שהם נתנו לאופרה ווינפרי, מחשבות אובדניות, גזענות ונתק משפחתי ועוד תיאורים דרמטיים על הקשיים מאחורי הכתר הבריטי. בואו נראה קטע קצר מהרעיון שבו סיפרה מרקל שבבית המלוכה לא רצו שבנה יהיה נסיך בגלל צבע האור שלו. So we have in tandem the conversation of he won't be given security, he's not going to be given a title. And also
concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born. What? כן, בריטניה בהחלט סוערת מהרעיון הזה, ארוך, רעיון ארוך של השניים. העיתונאי הבריטי פירס מורגן כתב כך, אנחנו נתרגם לכם את הדברים שהוא כתב, הוא צייץ באנגלית, שיהיה ברור, הנסיך הארי ואשתו השקיעו עכשיו שעתיים ללכלך על כל מה שהמלכה מייצגת, תוך שהם מעמידים פנים שהם תומכים בה, הם עשו זאת בזמן שבעלה פיליפ בן ה-99, חולה מאוד בבית החולים, זה בזוי. יהיה לי מאוד קשה לתאר לכם את גבולות ההרצה של הבריטים למוסד המלוכה, לפחות של רבים מהאזרחים הבריטים. והנה עוד עיתונאי בריטי בכיר, קריס שיפ, עורך ITV News, הוא כותב כך, זה רציני, בריאות נפשית, ענייני גזע, בדידות, חוסר תמיכה, מחשבות אובדניות, דיונים על צבע עורו של התינוק ארצ'י, משפחתו של הנסיך הארי התכוננה לשקר, זה הצד של מייגן בסיפור, עוד לא שמענו את הצד השני. כן, אנחנו עדיין מחכים לתגובה של בית המלוכה. צייצני ישראל, כמובן, לקחו את הסיפור בצורה קצת יותר צינית, כך מצייץ אריה יואלי. רעיון ארוך של הארי ומייגן, ואף מילה תודה לביבי שהביא את החיסונים. פיקלס, הוא כותב, חמוצים. איך הם לא הודו לו באמת? טוב, מצטרף אלינו עכשיו עיתונאי התרבות דודי טל. שלום דודי. שלום, תורם קווים. צהריים טובים, בוא נזכיר רק לצופים, הארי ומייגן בחרו לוותר על מעמדם המלכותי כדי להגיע לעצמאות כלכלית, ובעצם כבר נפרדו מבית המלוכה. כבר נפרדו מבית המלוכה, אבל אתה יודע, אתה לא באמת יכול לנתק אותם אף פעם מבית המלוכה, באמת. ואנחנו רואים את זה גם עם הרעיון הזה, שיצר סנסציה בכל העולם, אני חושב שזה יצר שיח רחב בכל העולם היום. אז בוא תספר לנו עד כמה זעזע את בית המלוכה שהם שמעו שהארי ומייגן מתכוונים לפרסם רעיון כל כך חושפני. אני אגיד לך מה, אנחנו מסתמכים באמת על כותרות העיתונים בעולם, אין ספק שבבית המלוכה לא באמת רצו את הרעיון הזה, לא באמת רצו את כל הסיפור סביב זה. שנים על גבי שנים הם ככה מנסים נורא לייפות את המציאות ולהציג איזושהי מציאות אחרת, ומה שנקרא מציאות של האגדות, בית מלוכה, הרמונות, נסיך, יורשי עצר וכאלה, ופתאום באה מייגן וככה טלטלה לגמרי את הספינה הזו. אני חושב שמי שראה את הסדרה הכתר, ככה נחשף לזה שבאמת אתה יודע, הם כל הזמן, מה שנקרא, שמים טלאי על טלאי בתוך בית המלוכה, ואתה אף לא באמת יודע מה קורה שם בתוך החדרים, ופתאום באה מישהי שרק נכנסה לבית המלוכה. הם גם ממש חיים בתור דמות, כי הם צריכים לשחק איזשהו משחק. הם לא יכולים סתם לחיות כמו בני אדם רגילים. זהו, שזה בדיוק העניין, אתה יודע, הם משחקים בעצם את המשחק הזה, של בית המלוכה הזה, נכנעים לתכתיבים של בית המלוכה, של שושלת ווינסדור, זה לא כזה פשוט באמת לחיות שם. אני חושב שגם בריאיון הזה, הנסיך הארי באמת סיפר על זה, על כמה זה נורא נורא קשה להיות כלוא בתוך הדבר הזה שנקרא בית המלוכה, כי עם כל הפלוסים שלו, אתה יודע, בסופו של דבר הוא לא צריך לעבוד, והוא משרת את הממלכה, ומרוויח כסף מהסיפור הזה. ועם זאת, בסופו של יום הוא נכנע לכל מיני תכתיבים, שהוא לא יכול להגיד כל מה שהוא רוצה, והוא לא יכול לעשות כל מה, להתנהל כמו שהוא היה רוצה. וזה די קשה, אי אפשר להתעלם מזה. מייגן גם הפליאה וסיפרה את זה שם, אני חושב שבאחד הקטעים בריאיון שם, היא דיברה על זה שהיא סוף סוף יכולה להגיד את כל מה שבאמת יש לה להגיד, ולא להיות להיכנע לאיזשהם תכתיבים של יועצים ודוברים, ומסכת ארוכה כזאת של אנשים שאומרים לה מה להגיד, ואיך להתגבר ומה לעשות. למרות שאני בטוח שהיא עברה עם שורה של יועצים על הדברים שהיא תחשוף בריאיון הזה. אין סיכו, אין שום ספק בזה, בדיוק, כן. זאת אומרת, זה מאוד ברור שגם ככה הרעיון הזה לא באמת עבר בלי שרשרת יועצים שבאמת אמרו לה מה כדאי ואיך כדאי ואיך להציג את הדברים. אני מזכיר לך אגב, שבסופו של דבר, למרות כל הטענות והמענות וכל מה שהם אמרו שם, בסוף המלכה מקסימה, והייתי איתה, והיה לי מדהים איתה, זה מה שהיא אמרה גם, כן. היא אמרה שהם היו ביחד בקרקרה המלכותית והתכסו באותה סמיכה, והמלכה התייחסה לה תמיד בכבוד. אז אתה יודע, בסוף אתה מבין איפה מרוחה חמאה, ואתה מנסה למזער נזקים גם אחרי שעתיים של רעיון. דודי טל, עיתונאי תרבות, אנחנו מאוד מודים לך על הרעיון הזה. אנחנו בהחלט נמשיך לעקוב אחרי המתרחש בממלכה. מחכים לבית המלוכה, לשמוע מה לבית המלוכה יש להגיד, כולנו. כן, נראה מה תהיה התגובה, אולי גם הם יתראינו לאופרה. לא נראה לי, אבל בטוח שתהיה תגובה. יהיה מעניין, כן. דודי, תודה רבה. בטוח. טוב, אז אנחנו לעניין הבא, קצת פוליטיקה, ראש הממשלה נתניהו מחזר בתקופה האחרונה אחרי קולות הציבור הערבי, ביקורים בערים ערביות וביישובים בדואים, פתיחת עמודים בערבית ברשתות החברתיות, וגם המיתוג החדש, אבו יאיר,
אולי זה מה שיכריע את הבחירות הקרובות, אין לדעת. אתמול נתניהו ביקר ברעת ובתרבין, והוא לא שכח גם להעלות לטיקטוק שלו את חוויותיו. הפסקת קפה בשטח עם החברים, אבל שיצא הקפה. גדעון, תמזוג לאחרים גם. לילה. לא, לא, לא. לא, לא, לא. ג'יווח, זה... קצת קפה. בסלח, תבוא תמזוג לכולם. קצת קפה. מי מזוג? כן, תמזוג. בסלח, קח את הקפה. משתלב היטב באווירה, ומה אומרת הרשת על הביקור של נתניהו בנגב? בואו נראה, אבי גרינצייג, ידיד ערוץ 20, מצייץ כך. קצת על איכות הקמפיינים והקמפיינרים, לא צריך להיות גאון גדול כדי להשתמש בטייטל אבו משהו, או לשתות קפה עם בדואים בנגב, ועדיין רק מפלגה אחת שפונה למגזר הערבי עושה את זה. כן, באמת לא כל כך שומעים על קמפיינים של יתר המפלגות בציבור הערבי, אולי כי הם פחות מעניינים, פחות, יש פחות גימיקים, או כי הם פחות קיימים. ויש כמובן גם מי שהסתלבטו על הקמפיין של נתניהו שמגיע לנגב, כשכותרות האלימות המשתוללת בחברה הערבית וחוסר המשילות בדרום, כך מצייץ עומר בבאי, נתניהו היה אתמול אצל בדואים ומחר יביא במטוס את הציוד הגנוב של צהל יחד עם נעמה יששכר. כן, בהחלט בסיס לסיפור פנטזיה. טוב, נתניהו כאמור עובד קשה על הקולות במגזר, והנה השלגר הבא של הליכוד, ג'ינגל הבחירות המוכר, והפעם לציבור הערבי, בואו נשמע חלק ממנו. في طريقي الليكود وصح مستقبلي اماني الليكود وصح الليكود بالقلب الليكود بالراس الليكود هو الاساس واحد بس بيقدر يعمل يسار الليكود الليكود وصح. כן, וברקע הצלילים האלה מצטרף אלינו הזמר יוסי ברדה, מי שביצע את הגרסה החדשה להמנון הליכוד. שלום יוסי. שלום וברכה למאזינים ולך. למאזינים ולצופים כמובן. צופים, ודאי. כן, יוסי, תגיד, אתה ליכודניק ותיק, אתה אחראי על עוד כמה לעיתים של הליכוד. מה אתה חושב על הפנייה של המפלגה למצביעים מהמגזר הערבי? אני חושב שהגיע הזמן שגם המגזר הערבי התחבר אל העם, אל המדינה, כי אני חושב מה שקרה עכשיו זה השלום שעשו עם בעולם הערבי נותן למגזר פה להגיד רגע, למה הם כן ואנחנו לא? וזה הרגע שנתניהו עושה את הדבר הכי גדול שיכול להיות, שהוא פשוט חיבר את כולם דרך תמיד אמרו שצריך להיות שלום עם הפלסטינאים קודם כל, ואחרי זה בעולם בחוץ. שלום, שלום הוא עשה, נתניהו עשה בחוץ, ועכשיו המגזר הערבי, אני נראה לי שהוא יתחבר, והפעם הזה זה כן יעבוד. מה שכן, יש להם פחד, יש להם פחד. יש מה הפחד? להיחשף, אני חושב, תראה, אני פניתי לכמה זמרים, אני מציר, בדיוק מוציא שיר עכשיו, על השלום, מילים שכתבתי, ואני אשיר אותו בערבית, וזמר נוצרי ומוסלמי אשיר אותו בעברית. אז למצוא זמר מוסלמי זה קצת קשה, היה קשה. יפה. רוצים מאוד להשתתף, רוצים להיות, אבל מפחדים, לא רוצים להיחשף. אתה יודע מה, אז אני אקח את הדברים שאתה אומר צעד אחד קדימה. נתניהו ביקר ברעת, ביקר בעוד מקומות, בעוד יישובים ערביים, אבל התחלנו לראות את זה בעיקר לקראת הבחירות. למה נתניהו וגם פוליטיקאים אחרים לא עושים את זה, נגיד, לא בתקופת בחירות? סתם כך באמצע שנה. כן, נכון. 100% מה שאתה אומר. הנקודה שרק השלום עם העולם הערבי התחיל ממש לפני כחודש, חודש וחצי. כן. זה פותח ככה בינה ולהגיד, רגע, אם אפשר לעשות שלום עם אמירויות ועם קטר, עם כל מי שאפשר, כאילו, שיכול לבוא עם העם היהודי, אז אין ספק, אין ספק. אם תגיד עכשיו לפלסטינאים פה, לערביי ישראל, מקימים מדינה פלסטינאית, אתה רוצה לעבור לשם? 99.9 יגידו לך, אנחנו רוצים להישאר בישראל. למה? כי אין כמו ישראל. אז יוסי, אני חושב שהגיע הזמן, כן. הגיע הזמן לחבר את הערביי ישראל, ולא תמיד לדבר על פוליטיקה שבחוץ, לדבר על פה. אז בוא אני אשאל אותך על החיבור. מה התגובות שקיבלת עד עכשיו לג'ינגל שהוצאת, לגרסה הערבית? ממש בקצרה. קיבלתי הרבה טלפונים מחברים ערבים שאומרים לי, אנחנו מצביעים הפעם נתניהו. אנחנו רוצים שיהיה טוב לנו, לילדים שלנו, לתרבות שלנו, ואני בעד, אני בעד לכל ילד, לכל אדם באשר הוא אדם, מיוחד שהוא גר במדינת ישראל, את כל הזכויות
כי ברגע שהוא יקבל את כל הזכויות, הוא יוכל להגיד, להרגיש בבית ולהתחבר. אמן, כולנו בעד שוויון. אז אמר יוסי ברדה, אני מאוד מודה לך. בהצלחה, בהצלחה בקמפיינים העתידיים. תודה רבה. טוב, אז עד כאן שלוש ברשת. אנחנו מקווים שיהיה לכם מעניין. מיד אחרינו 20 לייב עם יערה זרת. בטוח יהיה מעניין. מוזמנים לשאול את השאלות בעמוד הפייסבוק של ערוץ 20. ואם יתמזל מזלכם, יתענה לשאלות שלכם בשידור. המשך צפייה מהנה.